טוב חברים, אחרי הסרטון שעלה כבר, ברוכים הבאים לקרב מאמנים. בא לי משהו נדיר, אנחנו נראה לכם, זה מה ששלפנו בסרטון שכנראה הוא יעלה. עוד מעט הוא כנראה יעלה, אנחנו ואת אלה, זה מטורף, באמת מה ששלפנו כאן. יותר נכון, אופק שלף, בינם בלי חבילה אחת. ואנחנו נזכיר, בכל חבילה יש 4 קלפים, לא בטוח שיהיה אנרגיה. אז אנחנו לא מזיזים. כן. בואו נתחיל, קרב מאמנים. וזה יהיה התפתחויות של איזי. וזה קלפים סינים. אוקיי. בוא נראה מי ינצח בקרב מאמנים. אוקיי. 4 קלפים חברים, ככה זה, אנחנו מזכירים, ככה גם נראה הגב של הסינים. היפנים זה משהו אחר. נו, אופק, סברת כאן? תביא, אני אזור תביא. הנה. סברת? הנה. אוקיי, והקלף הראשון הוא... ליפיון אנרגיה. גלייסיון אנרגיה. איבי פה כדור. פלריון פה כדור. ופוריון זוהר. והקלף המיוחד. מה? חותמת! שתי חותמות חברים, אני לא מאמין. מי ניצח? תגיבו בתגובות. תגיבו בתגובות מי ניצח, כי אני נראה לי שזה תיקו.